בוקר טוב, חברים יקרים ואהובים, שבוע טוב ומבורך, חברות הלבות שער הביטחון ליום שלו, שאנן ורגוע, רבי עומר היקר ואהוב, מה עושים אם חס ושלום אשתך נודניקית? קודם כל השיעור יהיה להצלחתו של ידיד נפשי ואהובי, רבי אייל לוי בן ניקי נחמה, מיסטר פרסידנט של קהילת בני ספרדים. מה עושים, אומר רבנו ברכה, עם האישה נודניקית? הם הילדים נודניקים, ילדים קשים. יש כזה דבר, ואם יש לאדם אישה וקרובים, אוהבים ואויבים, יבטח באלוהים שיציל אותו מהיגיעה והטריחה שהם גורמים לו, וישתדל למלא את חובותיו כלפיהם ולהשביע את רצונם בלב שלם, ואל יכביד עולו עליהם, וידאג לדברים שאין לטובתם, ויהיה נאמן להם בכל ענייניהם, וילמד אותם את התנהגות הנכונה בענייני התורה ובענייני העולם, אשר תועיל להם לאהבת הבורא, כמו שכתוב, ואהבת רק כמוך, ונאמר, לא ניתן אחיך בלבביך. אז מוריי ורבותיי, זה לא פשוט. ילדי, אתה יודע, אתה נותן להם, ונותן להם, ונותן להם, בסוף בוקדים בך, השם ירחם. אומר רבנו ברכי, אל תצפה מהם, תן להם בציפייה. למה? כתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך, תראה איזה פסוק הוא מביא. ואהבת לך כמוך, כמו החבר שלך, שאתה תשובה לאהוב אותו, קל וחום את הבן שלך. תן לו מה שהוא מבקש, כמובן, לפי כללי החינוך. אבל מה הוא אומר לך? לא מתוך תקווה לקבל את מהם שכר, ולא מתוך כוונה שיעזרו לו גם מהם כשהוא יצטרך לעזרתם. איזה קשה זה, אה? זה בעל ביטחון בהשם. ולא מפני שהוא אוהב את הכבוד ואת השבח שיתנו לו עבור זה, ולא כדי להסתרר עליהם, אלא כדי לקיים את מצוות הבורא יתברך, וכדי לשמור את תורתו ואת ציוויו כלפיהם. כי מי שעוסק בצורכיהם מתוך כוונה לאחד הדברים הללו שהזכרנו עכשיו, לא ישיג את מה שהוא מקווה להשיג מהם בעולם הזה. והגיעתו תהיה לריק. מי שאבא שמחפש כבוד מהילדים שלו, בסוף יקבל כבוד. תעשה, תהיה גבר איתם, גם היא לא מגיעה להם. הילדים לא פריירים. בתוך הלב שלהם הם מבינים מי זה אבא שלהם. בסוף הם יעריכו את זה. גם האישה, רבי ים היקר, ים כפיים, השם ישמח אותך, חייב לדעת, שנה ראשונה עכשיו, תזכור, האישה לא פריירית, היא רואה מה אתה עושה בשבילה. גם אם זה לא נראה לך שמעריכה את זה, ברוך השם, אצלך היא מעריכה רבי ים היקר. אבל גם, חס שלום, האישה נראה שלא מעריכה את זה. אפילו אחי, תזכור, בלב שלה יודעת מבעלה, היא לא פריירית. בסוף, סוף הכבוד לבוא. אבל אם הוא עושה את זה בשביל, כמו שבעל אחד אמר לי, מג'נון, אחד אמר לי, אישי צריכה לדעת שאני הגבר בבית. אישי צריכה לדעת שאני השולט בבית. אמרתי לו, נשמע שלי, את הכבוד גם בקבע אתה לא תקבל. בסוף הוא התגרש, לצערי הרב. בסוף הוא התגרש, כן, התגרש. אמרתי לו, מותק שלי, כבוד לא לוקחים. כבוד אולי הם מקבלים. לא לוקחים בכוח כבוד. והוא יפסיד את שכרו בעולם הבא. אולם אם הוא מתאים אליי מתוך כוונה לעבוד את האלוהים, למה אני חבר איתי? כי השם ציווה, לא כי תביא לי משהו. למה אני מפנק את הילדים שלי, לוקח אותם לטיול במיקונוס, החרדי, כן, בחלקה החרדית, לא איפה שיש פריצות חס ושלום, אז אתה עושה לכבוד השם יברך, מה, אני צריך להציע עבור 4,000 על כל אחד? הוא אומר לך, בורא עולם, כן, תן להם, תעבוד אותי, לא אותם. ותראה, השם יחזיר לך לכפק כפלן, רבי אמור, אדמור, אתה מסכים? מה שאני אומר, לא מסכים. יפה מאוד. ויגדיל את תוקו בעיניהם, והוא יגיע לשכר הגדול בעולם הבא, כמו שאמר אלוהים לשלמה המלך, וגם אשר לא שאלת, נתתי לך גם עושר וגם כבוד. יהי רצון שהשם יזכה אותנו בעושר וכבוד, לעבודתו יתברך, נחת, שמחה, הצלחה וברכה. יביאו לכולם משלו, שבוע טוב וברך, וכן יעצמנו אמר אמן.